בוא במציע דף צדי ג', אנחנו מתחילים במשנה. קוצץ אדם על ידי עצמו, פועל שאמור ללכת לעבוד, וכפי שלמדנו מותר לו לאכול פירות, מותר לו לקבל יותר שכר על מנת שהוא יתחייב לא לאכול. על ידי בנו וביתו הגדולים, על ידי עבדו ושפחתו הגדולים, על ידי אשתו, שכל אלה כשהם ילכו לעבוד הם לא יאכלו והוא יקבל את השכר הזה. מפני שיש בהן דעת אז הם יודעים למחול על זה. אבל אינו קוצץ על ידי בנו וביתו הקטנים, ולא על ידי עבדו ושפחתו הקטנים, ולא על ידי בהמתו, מפני שאין בהם דעת. הבהמה זה פשוט, יש פה לב שלא תחסום. בנו וביתו הקטנים, כיוון שהם מצטערים, הוא לא זכאי לצער אותם, אין בהם דעת למחול. ועבדו ושפחתו הקטנים, אז או שהמשנה כאן עוסקת שהוא לא מעלה להם מזונות, אז הוא לא זכאי באכילה שלהם. ואנחנו נלך לפי המן דאמר שאין העבד, אין האדון רשאי לומר לעבד, עשה עמי ואין לי זנחה. או שהמשנה שלנו סוברת שמשל שמיים הוא אוכל. וכיוון שהעבד הזה אוכל משל שמיים, אין לו בזה זכות ממונית. אי אפשר לקצוץ על זה. הסוחר את הפועלים לעשות בנטע רווי שלו, שזה שנה רביעית, שאסור לאכול את הפירות חוץ לירושלים. הרי אילו לא יאכלו, כי התורה לא זיקתה להם לאכול באיסור. אם לא הודיעה, הם לא ידעו שזה נטע רווי, אלא חשבו שזה נטע רגיל. פודהו מאכילה. נתפרסו עיגוליו, נתפתחו חביותיו. כיוון שזה כבר לאחר גמר מלוכו וזה נתחייב במעשר, הרי אלו לא יאכלו. אם לא הודיען, הוא לא הודיע להם שזה תאנים כאלה שהיו כבר עיגולים ונתפרסו, אלא הם חשבו שהם צריכים ליצור פה עכשיו את הגמר מלוכו. אותו דבר ביין, הם חשבו שעוד לא נגמר מלאכת היין למעשר. אז מעשר ומאכילה, שומרי פירות אוכלים מהלכות מדינה, אבל לא מן התורה. מבאר את הגמרא מיד את הדין האחרון, שומרי פירות. אומר רב לא שנו אלא שומרי גינות ופרדסים, שזה מחובר. לכן מן התורה אין להם זכות לאכול, רק מהלכות מדינה, ככה נהגו. אבל שומרי גיטות וערימות, שזה תלוש, אוכלים מן התורה. למה? קוסובר משמר כעושה מעשה דם, כאילו שהוא פועל פעולה, זה כמו עשייה. אם כן הוא פועל, פועל יכול לאכול. ושמואל אמר, שמואל חולק, שמואל אמר לא שנו אלא שומרי גיטות וערימות, הם התירו להם לאכול מהלכות מדינה, כך כבר נהגו. אבל שומרי גינות ופרדיסים, שזה מחובר, אינם אוכלים לא מן התורה ולא מהלכות מדינה. למה? כסבר משמר לאו כעושה מעשה דמי. אז אם כן, מן התורה, אפילו אם הוא שומר בתלוש, הוא לא עושה פעולה, אין לו זכות לאכול, אז מהלכות מדינה מותר לו. אבל אם הוא גם שומר וגם במחובו, זה לא יתירו. מוסיב רב אחי בר אבונה, המשמר את הפרה, את הפורו, הדומו, מטמא בגדים. כמה שכל האלה שעוסקים בפרה מתחילה ועד סופה, מטמאים בגדים. והיא אמרת משמר לאו כי עושה מעשה דמי, המים מטמא בגדים. דרך אגב, מה הוא משמר? אומר רש"י, משחיטתה ועד כינוס אפרה. בקיצור, רואים שמשמר עושה מעשה. אומר רבי ברולה, גזירה שמה יזיז בעבר. זה תומד רבונו, שמה הוא יעשה איזושהי פעולה ואז הוא יתאמה מן התוירו. מוסיב רב כהנה, המשמר 4 ו-5 מקשאות, מקשאות הכוונה ארוגות של קישויים, של 4 או 5 אנשים שונים, זה לא של אדם אחד. הרי זה לא ימלא קרסו מאחד מהם, אלא מכל אחד ואחד אוכל לפי חשבון. והיא אמרת משמר לאו כי עושה מעשה דמי, מה יאכל? למה בכלל לא יכול לאכול? הוא גם משמר וזה גם מחובר. אומר רב שימי ברשי באקורין שם, שעקרו את כל הקישויים עם השורש והם מונחים ברצפה, לכן זה נקרא מקשאות ולא קישויים.
שאת המראה הקורין והלא נגמרה מנחתן למעשר, עונה הגמרה שלא ניטל פיקס שלהם, כשלמדנו כבר למעלה, שהגמר מלוכו בקישויים זה שהפרח שלהם מתחיל ליפול. אומר רב אשי, כבוסי דשמואל מסתברא, נתנן. מיותו מסתבר כמו שמואל, שמשמר לא כעושה מעשה דמי, ומשמר במחובר לא אוכל אפילו מהלכות מדינה. נתנן, למדנו במשנה למעלה בפי זין, ואילו אוכלים מן התורה, העושה במחובר לקרקע בשעת גמר מלאכה, ובתלוש מן הקרקע לפני שנגמר מלאכתו למעשר, ובדבר שגידולו מן אורץ, ככה זה שלושת הדברים שאמרנו למעלה שאוכלים. ואיך כתוב? שהם אוכלים מן התורה. משמע, מכלל דהי כדי לא כה אוכלים מן התורה, אלא מהלכות מדינה. מי הם? אתה יכול לדייק שזה שלושת ההפכים. אבל מה? בוא תמשיך תקרא את הסייף. אי מסייף. ואלו שאינן אוכלים, הם לא אוכלים. מה הם לא אוכלים? מה אינן אוכלים? אילה הם שאין אוכלים מן התורה, אלא מהלכות מדינה. היינו רשת, זה כבר דויק מהקטע הראשון. אמרת ששלושת הראשונים הם אוכלים מן התורה, משמע שההפך שלהם לא אוכלים מן התורה, אלא מהלכות מדינה. למה אתה צריך לכתוב את זה מפורש? אלא חייב להיות אל עליו שאלו השלושה, היינו מי שעובד במחובה ומי שעובד בדבר שנגמרה מלאכתו למעשר, ובדבר שאין גידולו מן הארץ לא אוכלים, אין אוכלים לא מן התורה ולא מהלכות מדינה. ומה היינו? הם השלושה, עושה במחובה על הקרקע בשעה שאין גמר מלאכה, וכל שכן שומרי גינות ופרדסים, שהם לא עושים אלא הם רק שומרים, הם שומרים במחובור, הם ודאי לא אוכלים, גם לא מהלכות מדינה. אז מי הם אלה שכן אוכלים מהלכות מדינה? זה אלה ששומרים בתלוש. הם לא אוכלים מן התורה, אבל מהלכות מדינה, כן. אומרת המשנה ארבעה, שומרים. שומר חינם והשויל. נושא שכר, היינו שהוא מקבל שכר על השמירה, והסוחר. מה ההבדל ביניהם? שומר חינם נשבע על הכל, על כל מה שהשאר חייבים, הוא נשבע ופטור. זאת אומרת ששומר חינם חייב רק על פשיעה, והשואל משלם את הכל, הוא לא יכול להישבע, כל מה שהשאר נשבעים הוא משלם. ונושא שכר והסוחר הם אותו דבר, הם אמצע, שמה? נשבעים על השבורה ועל השבויה ועל המתה. אם יהיה שבורה, היא נשברה באימה, או נשבתה, או מתה. ושלושת הדברים האלה הם נשבעים ונפטרים. ומשלמים את העבידה והגנבת הגניבה. מה שאנחנו תמיד אומרים, הם חייבים באונס, סליחה, הם פטורים באונס, וחייבים בגניבה והעבידה, שהם, גניבה והעבידה, הם קרובים לפשיעה וקרובים לאונס. הם לא ממש פשיעה, והם גם לא אונס גמור, בהם, שומר שכר וסוחר חייבים. אומרת הגמרא, מן תנא ארבעה שומרים? אמר רב נחמן, אמר רבר ברבואל, רב מאיר. אמר לו רובל לרב נחמן, מה פירוש? למה אתה אומר בשם רבי ברבואל שזה רב מאיר? מי כדלית לי ארבעה שומרים? יש מישהו שלא סובר שיש ארבעה שומרים? אמר לי, אחי כאמינו לך. מי זה התנא שלנו שהוא סבר? סוחר כנושא שכר, שאנחנו משווים בין הסוחר לשומר סוחר, רב מאירי. שאתה מראה בו רב מאירי פחשה מינן לי, לטניה, סוחר כיצד משלם? למה יש שאלה על הסוחר? כי הסוחר מצד אחד, הוא נהנה מהחפץ כמעט כמו שואל, אמנם לא ממש כמו שואל, כיוון שהוא משלם על זה. אז לכן הוא לא יהיה כמו שואל, אז הוא יהיה כמו שומר שכר. מצד שני, הסוחר לא קיבל שום שכר על זה שהוא צריך לשמור. לכן נחלקו, רב מאיר אומר כשומר חינם, רב יהודה אומר כשומר שכר. אם כן, רב מאיר לא מתאים עם המשנה שלנו, כאן הוא אומר כשומר חינם, ותרס את הגמרא רבי ברבואה, איפכי קטני, הוא גרס הפוך. הוא גרס שרב מאיר אומר כשומר שכר, לכן הוא המית המשנה שלנו כרב מאיר. יחי, שאת אמרה ארבעה, זה לא ארבעה שומרים, שלושה נהינו, הרי זה שומר חינם ושואל, ושומר שכר, סוחר הוא כמו שומר שכר. אומר רב נחמן בריצרוק, ארבעה שומרים, ודיניהם שלושה.
ספרת הגמרא, ההוא ראה ידע וקורא חיות אגוד לנהר פופה. אותו רואה שהיה רואה בהמות על שפת הנהר פופה. שריג חד המיניו, אחת מן הבהמות החליקה ונפלה למאיה. עושה לקמי דרבה ופטרה. רבה אמר לו, אתה פטור. אומר, מי הווה לי למהבד? מה השומר הזה היה אמור לעשות? הונתר כדנטרי אינשה. ככה האנשים שומרים. אם כן, זה לא ברמה של אבידה, אלא זה נחשב אונס. ואפילו השומר שכר יהיה פטור בזה. אמר לו אביי, אלא מעתה על למוסה בעיד נדעי לאינשה. אם השומר נכנס לעיר על למוטה, בזמן שאנשים רגילים להיכנס, רגילים שהשומר נכנס בצהריים לארוחת צהריים. וכן עמד פטור, אמר לו אין. אם הוא גנה פורטה, שכב קצת לישון, גנה זה שכב לישון, בעיד נדגן הוא אינשה, בזמן שאנשים נחים, וכן עמד פטור, אמר לו אין. זאת אומרת, העיקרון שרבי פה סובר, ששומר שמתנהג כמו כל הבני אדם הרגילים, ואף על פי כן קרה משהו, נחשב אנוס. אילו הם אונסי, ששומר שכר פטור עליהם, כגון ותיפול שווה ותיקחם, ואת הנערים יקו לפיחרם. היינו שזה בא משהו כוח גדול, שאי אפשר להתמודד נגדו. זה נקרא אונס? אבל מה שסתם המקרים שיקרו כי הוא לא שמר הכי הכי טוב, זה לא אונס. מתרץ לו רבי ואומר, אמר לי הטם בחזוני מוסה. בשומרים של העיר, אלה שממונים לשמור על העיר, הם צריכים להיות ערניים 24 שעות. לא יכולים להרפות לרגע. כמו שכולם סומכים עליהם. איסווי. עד מתי שומר שכר חייב לשמור? עד כדי שכתוב אצל יעקב אבינו, הייתי ביום, אכלני חורב וקרח בלילה. זה הרבה יותר ממה שאנשים רגילים לשמור. אמר לו, אתמנמה בחזני מטה, בשומרי העיר. אמר לי, אתו יעקב אבינו חזן, מה תאווה? מה, הוא היה שומר העיר? עונה גמרא, זה הכוון, אמר לי ללבן, נטרי לך נטירות היתרת, אני שמרתי לך הרבה יותר ממה שהייתי חייב, אלא שמרתי כשומרי העיר, כחזני מטה. היתבי, רואה שהיה רואה, והניח את דרו, הוא בא לעיר, מוזב את העדר ונכנס לעיר, בינתיים בא זאב וטרף, הוא בא ערי ודרס. הם אומרים, אילו היה שם, היה מציל. לא אומרים את זה, אלא מה אומרים? אלא עומדים אותו, אם יכול להציל. אם זה אריה כזה שאפשר להתמודד מולו, חייב. יכול היה להזמין רועים אחרים או משהו כזה, הוא חייב. ואם לא, אי אפשר היה להציל פה, אז הוא פטור. לכאורה, בוא נדון. מה קרה לשומר הזה? למה הוא הלך? מה הילה? דעל בעיד נדעי לאינשה. הוא נכנס לעיר בזמן שמותר לו להיכנס, שכולם נכנסים. ומה כתוב? שאילו הוא היה יכול להציל, הוא חייב? רואים מפורש, לא כמו רבי, שהוא לא נחשב אנוס. אומרת המראה, לא, אנחנו נעמיד דעל בעידנא דלא אילה אינשה. זאת אומרת, הוא פשע. יחי, המאי פטור, למה אם אתה עומד ואומר, הוא לא יכול היה להציל, זה היה אריה מסוכן, אתה פותר אותו. תחילתו בפשיעה וסופו באונס, חייב? זה הכלל שלנו, הוא התחיל בפשיעה קלה לגבי סתם גנבים, וסופו זה פשיעה, סליחה, סופו, אפילו שסופו אונס הוא חייב. עונה הגמרא, אתה יודע למה הוא נכנס לעיר? דשמע כל אריה ואב, לכן הוא נכנס. יחי עומדים אותו, מה יעבל לי למאבד? עונה הגמרא, היה לו מה לעשות, היה לו לקדם ברועים ובמקלות, היה לו לארגן את הרועים השכנים עם מקלות ולהבריח את האריה. יוחם, היה עירה שומר שכר, אפילו שומר חינם נאמה. כי הרי דאומר ודאומר, אתה, רבי, אתה אמרת, שומר חינם שהיה לו לקדם ברועים ובמקלות ולא קידם, חייב. התרץ רבי ואומר, יש הבדל. שומר חינם חייב לאסוף את הרועים בחינם, אבל לא בשכר. שומר שכר חייב לשלם להם על זה שכר. ועד כמה? עד כדי דמם. עד כדי השווי של הבהמות. שעוד הגמרא, מה פירוש? הוא צריך לספוג את הנזק? ואיכן מצינו בשומר שכר שחייב ואונסי? הרי האריה שבא זה אונס. עונה הגמרא, דהדר שקיל דמיהם מבעל הבית. אז אם ככה, מה בעל הבית מרוויח? אמר לו רב פופה לאביי, יוחם היה הנה לי.
מה יענה למינו? מה הוא מרוויח? מה זה משנה? אם הוא ישלם את דמי הבהמות או שהאריה כבר ייקח את הבהמה. עונה הגמרא, נפקי מינה לקושרי דחיות. יהיה לו חיות עם כושר, יהיה לו בהמות שמכירות אותו כבר. שהוא יודע איך להתנהג איתם, הוא לא צריך לקנות חדש. ינמה, לטרחי יתרה. שהוא חוסך את הטרחה היתרה, שהוא לא צריך ללכת ולקנות בהמות חדשות. עד כאן הייתה שיטתו של רבי. שמה העיקרון שלו היה? שומר שכר, ששומר כמו הסטנדרט, וקרה משהו, הוא אנוס. רב חיסדה ורבי ברבונה לא סבירה להוא עוד הרבי. הם אומרים, הם אמרה, לאחי אהב ולכו אגרה, למה שילמתי לך כסף? לניטור אלי ניטירותא יתרתא. זאת אומרת, הברייתא שאמרנו למעלה, שמה זה נקרא אונס, ותיפול שווה ותיקחם, או הייתי ביום מחלה ניחורה וקר בלילה, זה החובה של שומר שכר. ספר את הגמרא ברעדה סבולוי, ברעדה הסבל, הווקומה בר חיותה, היה מעביר בהמות הגמלה דנרש, על הגשר של הנהר נרש. דחפה חדה לחברתה, ושדיתה במאיה, בהמה אחת דחפה את חברתה, וזרקה אותה למאיה. עתה לקמה לרב פופי חי, והוא חייב אותו. אמר להם, היה ולי למעבד? ענה לו רב פופי, אמר לו, היא באה לך לעבור אחד אחד. אמר לו, ידעת בי בברך תיך דמצי למעבר אחד אחד? אתה מכיר איזה יהודי אחד שמעביר בהמות אחד אחד? אף אחד לא מעביר ככה. אמר לו, זה לא יעזור, כבר צפחו כמו ידי כמוך עוד הרבה לפניך. ולא איקד אשגח בו, אף אחד לא מתייחס אליהם. שאומר שמקבל שכר, יש לו אחריות מיוחדת. אייבו הפקיד קיטנה בי רוניה, הוא הפקיד פשטן אצל רוניה. עזל שבו, זה שם של איזה גנב ליסטים מזויה, שם תמיני, הוא לקח מרוניה את הפשטן. לסוף, הוא קר הגנב, תפסו את הגנב. עושו לקמי לרב נחמן. אנחנו כבר נראה שרוניה הזה היה שומר חינם. חיווה, רב נחמן אמר לו, רוניה, קודם כל אתה צריך לשלם לאיבו. אחר כך לך אתה תטבע את הגנב, את שבו הגנב. לימה פליגי דרבונה ברבין. אולי נאמר שרב נחמן חולק על הממרה הידועה של רבונה ברבין. זה שלח רבונה ברבין, נגנבה באונס ואחר כך הוא קר הגנב. נגנבה בהמה באונס ואחר כך נתפס הגנב. אם שומר חינם הוא, אז יש עליו פחות אחריות, אז הבחירה בידיו. רצה נשבע. אם הוא רוצה שהיא שווה, וגמרנו, יוצא מהתמונה. רצה, עושה עם הדין. הוא הולך ומשלם ועושה דין. והוא יוצא מהגנב. אם שומר שכר, אומר רבי ברבונה ברבין, אין לו בחירה. עושה עם הדין ואינו נשבע. לכאורה, הסיפור פה היה עם שומר חינם, אז למה רב נחמן חייב אותו לעשות דין? אמרו ואתם גברה דפרמוסקה אבוקיימה. שמה בזמן הגניבה אנשי המשטרה, זה נקרא גברה דפרמוסקה, היו שם באזור. דהי רמה כל אהבו אטו מצלילה. אז אם כן, זה שרוניה לא צעק, הוא בעצם היה שומר חינם שפשע, לכן הוא חייב לשלם, ואחר כך שהוא יתבע את הגנב. אומרת המשנה, זאב אחד אינו אונס. רואה אמור להתמודד עם זאב אחד. שני זאבים אונס. רב יהודה אומר, בשעת משלחת זאבים, אף זאב אחד אונס. שני כלבים אינו אונס. ידוע הבבלי אומר משום רב מאיר, שזה תלוי, מרוח אחת אינו אונס, משתי רוחות אונס. הליסטים הרי זה אונס. הארי, הדוב והנמר והברדלס והנחש, הרי אילו אונס. הם יותר חזקים מאדם. אי מתי בזמן שבאו מאליהם? אז הוא אנוס. אבל הוליכן למקום גדודי חיה וליסטים אינו אונס. מתה כדרכה הרי זה אונס. סגבה. הוא עינה אותה ברב, לא נתן לה לאכול. ומתה. אפילו שאפשר להגיד שהיא מתה בגלל סיבות אחרות, אינו אונס. עלתה לראשי צוקין ונפלה. התעקפה אותו בכוח ועלתה לאיזה מקום גבוה ונפלה, הרי זה אונס. העלה לראשי צוקים ונפלה ומתה אינו אונס. אומרת הגמרא, ואותניה זאב אחד אונס, לא כמו התנה שלנו.
אומר רב נחמן בר יצחק, היא בשעת משלחת זאבים, ורב יהודה איש שאומר שזה לא, שבשעת משלחת זאבים זה אונס. הליסטים הרי זה אונס. אומר את הגמרא, מהי? לוקי גברה להד גברה. תעמיד את השומר מול הגזלן שיריב איתו, הוא יותר חזק ממנו. אומר רב בליסטים מזוין. לכן השומר לא חייב. בוא ילו, ליסטים מזוין ורואה מזוין. מהו? מי אמרים לנו כי גברה ליד הגברה זה כוחות שווים? או דיל מהי מסר נפשי והי לא מסר נפשי. הגנב הוא בא להרוג או להרג. זה שלא פה מסירות נפש, הרואה אין לו את זה. עונה הגמרא מסתברא דהי מסר נפשי והי לא מסר נפשי. אמר לי אביי לרוב, אשכחי רואה. מצא רואה את הגנב, הוא בא להזהיר את הגנב, אומר לו ככה. גנבה סריה, גנב מובאש, מוסרח. בדוך טפלניה יתבינה, אנחנו יושבים במקום פלוני. כך וכך גברי יקה באדון, כך וכך אנשים יש לנו, כך וכך כלבי יקה באדון, כך וכך זוקתה פסיקה, פסיקלן, כך וכך קלעים של אבנים יש לנו שיכולים לקלוע אבנים. ומה קרה בסוף? ועזר ושקר מיני, מהי? אמר לו, הרי הוליכה למקום גדודי חייו וליסטים. זה שהוא הזכיר לו את המקום, איפה שנמצאים הבהמות, בעצם הוא מזמין אותו לשם. אומר רש"י, איך הוא מזמין אותו? על איזשהו גידף אותו. עד רבה הוא עורר בו את החשק לבוא ולהצליח. עד כאן דף צד ג'.